זה, אני מאוד אוהב את המפגשים עם יונתן. זה תמיד מפגשים קטנים בכל עונה. בדרך כמעט, כאילו, אבל הם... שבדעמם. מאוד מעניינים. אחלה. כי כאילו לשנינו יש גישה מאוד שונה. נכון, בגישה המשחקית נקרא לזה מאוד שונה. אני משהו בשווארמה של אתמול לא בא לי טוב. אבל אני לפחות, אני מאוד מכבד את הגישה שלו, ואני מסתכל עליו ככה מבעד לגישה שלי, ואותו דבר לגבי... רוצה קפה? יש לנו פה קפה טורקי. מקום נחמד. גם באמת קצת ככה. מה? חזקאל. אילו הגיע, אנחנו היינו שם כבר באיזה חודש צילומים, כבר היינו כולם בתוך זה, ואז הוא פתאום הגיע ו... גם בהודו זה היה אותו דבר, הוא מגיע כזה בתור אורח, ואז זה כבר נכנס לדמות שהוא לא מבין, כבר כולנו כולם כבר בתוך הסיטואציה ומעורבים במקום, והוא מגיע כזה... כן, כאילו יש לו את ה... לא בקטע רע, אבל כאילו את ההתנסות של האוטסיידר, כאילו באיזשהו מקום. משהו שאתה להגיד על החברה שלך. מה אתם עושים? אני יש לי חברה רופאה, אני זה... אישה בת 40, רווקה, שבינינו כבר לא נראית משהו, רואה בעיניים, תגיד לי. העיקר שמישהו כבר יעבר אותה. המקום הזה הוא מקולת במקום, גם שהוא סב למסעדה. אני חושב שיש לי משהו נגד גמדים. כן. ואת לא היית פה כשצילמנו זה. זה הסצנה הראשונה של אותו יום. אם אפשר לעשות את זה מבחינת. זה הסצנה הראשונה של יחזקאל בעצם, שהוא צילם. שאני איזה מתחנגל. משהו כזה. למרות שגם עם זה, ממש אין לי בעיה. אותי באופן אישי זה מגעיל, אבל אתה יודע, שכל אחד יעשה מה שהוא רוצה, רק בשקט, לא ככה. ככה מה, אמרת 500 דברים. אבל נכונים. זה היה גם מקום מאוד מאוד יפה. הגיע, כן, הגיע קפה. יש לנו יחס שונה מאוד לקפה. אני אביא חזקאל. מה? שאני שותה והוא כזה לא בטוח אם הוא שותה או לא שותה. נעבור לחלק האומנותי. יש לי פה רשימה שחברה שלי ביקשה ממני לשאול אותך. מה זה? רשימה של תסמינים. אני מאוד אוהב את הפרצוף הזה. מה אתה רוצה? תסמינים לתחילת הריון. אני הייתי איתה, נגיד, יום לפני המדורה, אתה היית... אוקיי, אז זו הסצנה הראשונה שחזקאל צילם. אם ההריון התחיל איפשהו שם, יש בדיקת אבהות. היה מאוד ברור שהוא איש עבודה, כי הוא בא מאוד מאוד מוכן. הוא כבר היה בתוך העולם הזה, למרות... עולם שהוא בנה אצלו בבית, כשהוא תכונן על הסצנה. אז כשהוא הגיע הוא כבר היה בסיפור, למרות שזו הסצנה הראשונה שצילמה. בטן נפוחה, לא של הריון, נפוחה כמו... ואני זוכר שכששתינו קפה אחר כך, בין טייקים, שנינו דיברנו, כמה זה עלוב להיות שחקן. כמה זה, כן, כי הוא אמרתי לו, אני כותב, הוא אמר לי, כן, אני מביים, כן, חייבים לברוח מהדבר הזה, חייבים... מצבי רוח משתנים, קפריזות. ציל את השחקן, שהוא מגיע להיות כוכב גדול, וזה נותן לו כוח. צריך לדבר איתה שתעשה את הבדיקה. בארץ כמובן לא, אין כל כך... חבוד פה. את שהכי תפס אצלנו מהסדרה. כן, יש לי חברה רופאה, אני בחור רציני. חיים פשוטים, איך הסתבכתי אתכם, אני לא יודע, זה משפט מאוד שימושי. הוא אמר את זה אחר כך עצמו הרבה פעמים, כל פעם שהצלם רב עם הבמאי, כשהמפיק רב עם העוזרת מים, לא משנה, אז הוא שלף אותו. אני בחור, זה, יש לי חברה רופאה. איך הסתבכתי אתכם.